המשמר יבוא לנוח, עמות נוח. משפחות שכולות, ראש המטה הכללי, כאשר דגלנו מורכן והאבוקה בוערת, כאן מול שריד בית המקדש, לרגלי הר המוריה, אנו מרכינים ראש מפניכן, משפחות השכולות, בכאב וביגון. אבותינו חלמו בכל הדורות, בכל ימי הגלות והכיסופים, לגעת באבנים ההיסטוריות הקדושות של הכותל המערבי, ולהתפלל אל הקדוש ברוך הוא להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. כאן, במקום הקדוש ביותר לעם היהודי, אנו מתייחדים עם זכרם של גיבורי ישראל שמסרו את נפשם למען תקומת ישראל. היום הזה עוברים לנגד עינינו גם הגזרות והגירושים וההשפלה הנוראה של עמנו במשך 2000 שנה, ומעל הכל השואה הנוראה. ציון, הלא תשאלי לשלום אסירייך, כונן גדול המשוררים יהודה לוי. איך נפלו גיבורים? בזכות הנופלים קמה מדינת ישראל, התפתחה והתבססה, קלטנו מיליוני עולים, ומדינת ישראל היא מדינה יהודית, דמוקרטית, מפותחת ומודרנית, מן המדינות המתקדמות בעולם בתחום המדע. בזכות הדם הנופלים נחתמו הסכמי השלום עם מצרים וירדן. משפחות שכולות, הורים, אלמנות, בנים ובנות יתומים, לבבות העם היהודי ולב אזרחי ישראל עטופים היום ביגון ומבכים את הנופלים. העם בישראל אוחז בידיכם ומחבק אתכם באהבה רבה. העם כשוף לבכייכם החרישי בלילות הלבנים, כאשר אתם מתייסרים עם עצמכם. היום הזה ממחיש עד כמה כבד, כבד מאוד, מחירה של גאולת ישראל. מתחילת תקומת ישראל הושטנו יד לשלום, אבל המלחמות נכפו עלינו בזו אחר זו. המלחמה הגיעה אל רחובות הערים ואימה על עורף החיים, ואנו תוהים עדיין מתי תשוב החרב לנדנה. ביום הזה אין מחלוקת בתוכנו, כולנו מאוחדים, כולנו משפחה אחת. הבה נוכיח בהתנהגותנו כי אנו ראויים לזכרם של הנופלים. אנו מרכינים ראש לפני משפחות חללי צה"ל וחללי כוחות הביטחון, היהודים, הדרוזים, הבדואים, הצ'רקסים, המוסלמים והנוצרים, שמסרו את נפשם וחייהם כדי שנזכה לעצמאות, כדי שנחיה בביטחון בדרך אל השלום, אלה שבזכותם הגשמנו את מאוויינו הלאומיים. תפילת אל מלא רחמים, מפי החזן הצבאי הראשי, סגן אלוף חיים ויינר. המשמר יחטיף את נשקו. אחטיף, שק! אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצי מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים לנשמות חיילי וחיילות צבא ההגנה לישראל, שנפלו במלחמות ישראל בפעולות הגנת הגמול וביטחון בעת מילוי תפקידם ובעת שירותם, ולנשמות כל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ולכל קהיליית המודיעין, הביטחון והמשטרה, שחרפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגולת הארץ ועיר האלוהים. וכל אלה
שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי המרצחים מארגוני הטרור. בעבור שיינו מתפללים לעילוי נשמתם בגן עדן תהי מנוחתם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני ונחלתם, וינוחו בשלום על מי ישכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. התקווה. המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק. כל עוד בלבב פנימה נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה. עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה בת שנות אלפיים, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים.